בורק ועין סלח שבה, שליד הבריכה העליונה. אלה באמת מפעלי בנייה מאוד יפים, מתוכננים היטב. אנחנו חדרנו רק לחלק מהם, לא יכולנו לראות את כל הפרטים, והסרטוטים שאתם רואים כאן הם למעשה עיבוד של הסרטוטים שפרסם קונרד שיק במאה ה-19, שהייתה לו גישה יותר נוחה לכל המעיינות האלה, כולל עין פרוג'ה שאתם רואים כאן למטה. לגבי האמה התחתונה, כבר דיברתי עליה, כדאי להוסיף שלאורך תוואי האמה התחתונה מצויות שתי מנהרות של כמה מאות מטרים כל אחת. אחת מהן לא ניתן לראות, היא המנהרה שחוצה את שלוחת בית לחם. האמה מגיעה לבית לחם במה שנקרא טריק אל קנת, הרחוב של התעלה, ונעלמת לתוך מנהרה שחוצה את בית לחם ממש ממערב לכנסיית הלידה, ויוצאת מצפון לרכס של בית לחם, ואז אפשר לעקוב אחריה כקיר בנוי עד כאמה בנויה עד לירושלים. לאורך כל התוואי הזה אנחנו ראינו אותה בצורה ברורה. בארמון הנציב מצויה המנהרה השנייה, שהיא כיום פתוחה לציבור, מנוקה. כשאנחנו חדרנו לתוכה בשנת 69, ראינו אותה באופן חלקי, כי הייתה מפולת גדולה מאוד בחלקה המרכזי. היא מיוחדת בכך שהסלע הטבעי מעליה מגיע עד לגובה של 55 מטר מעל המנהרה. אין בה כמעט פירים, בניגוד לרוב המנהרות שקשורות לאמות המים במקומות שונים בארץ, באימפריה הרומית ועוד. אין בה כמעט פירים, יש פיר אחד גדול שיוצא לפני השטח. במרכז יש התחלה של פיר נוסף, אבל אני באמת לא יודע אם הפיר הזה מגיע לפני השטח. המפולת הזאת פונתה בשנים האחרונות, והיום אפשר לעבור במנהרה הזאת מקצה לקצה. כל מנהרה כזאת חסכה לאמה משהו כמו 2-2.5 קילומטר של פיתול, על מנת לעקוף את כל שני הרכסים האלה של בית לחם וארמון הנציב. הנה פה אתם רואים את החתך של מנהרת ארמון הנציב, כמו שאנחנו הבנו אותו, והיום אני חושב שהוא מוכר יותר, אם כי אני לא מכיר, אני לא זוכר שפורסם משהו מדעי על המחקר החדש. כן. אוקיי, מה קורה כאן? למה זה חזר? אוקיי. נחזור לסכמה הזאת שאתם רואים כאן. אני חושב שהזמן שלי כבר מתחיל לעבור. נדב, אתה עוקב? כן. ואנחנו רואים כאן את המערכת בשלמותה, מערכת ואדי ערוב מ-820 גובה הבריכה לגובה 785 גובה הבריכה התיכונה. ואדי ביאר מתחיל גובה 890, מגיע לגובה 800 מטר, ראש הבריכה העליונה. שני המעיינות, עין סלח ועין בורק, מעל הבריכה העליונה, הבריכה התיכונה, הבריכה התחתונה, שייתכן כאמור שהיא תוספת. עין עתן מתחיל בגובה 765, זה הגובה של התחלת האמה התחתונה, מרגלות הבריכה התחתונה, מגיע להר הבית בגובה 735. ואנחנו נותרים עם אמה מאוד בעייתית ומרתקת, והיא האמה העליונה. אוקיי, אני מצטער, זה מחזיר אותנו למנהרת ארמון הנציב. ושוב, אתם לא רואים, לא יודע למה. מדוע לא רואים חלק מהתמונה? אני לא מבין. כן. ועוד קטע של האמה התחתונה ליד משכנות שעננים. היא חוצה את גיא בן הינום בגשר, שאנחנו לא רואים אותו בימינו, אנחנו לא ראינו אותו, אבל יש עדויות מהמאה ה-19 שראו גשר קשתות באזור של חוצות היוצר של היום. מתפתלת על הר ציון ומגיעה בסופו של דבר לרובע היהודי.
יש לציין שהאמה התחתונה הזאת הייתה בשימוש רצוף לאורך כמעט כל ההיסטוריה, מאז שהיא הוקמה בתקופה החשמונאית ועד לראשית המאה ה-20. היא שופצה בתקופות שונות, בעיקר יש לנו עדויות מאוד ברורות על שיפוצה בתקופה הממלוכית, במאה ה-14 וה-15, כאשר הוכנס לתוכה צינור חרס, וישנם מקומות מסוימים שבהם התוואי הממלוכי הוא קצת חורג מהתוואי הקדום, למשל פה ברובע היהודי, במדרון של הרובע היהודי מול הכותל המערבי, ראינו את התוואי הקדום בנפרד מהתוואי הממלוכי עם הצינור חרס בתוכו, ממש אחד ליד השני. זה לא קורה בכל מקום, בהרבה מאוד מקומות בתקופה הממלוכית החדירו את צינור החרס, שכותרו כמשהו כמו 20 סנטימטר, אל תוך התעלה הקדומה, שהיא בעצם האמה הקדומה, הבנויה והמטויחת. גם לאורך תוואי האמה הזאת התחתונה אפשר לראות כמה שלבים של טיח, אפשר ממש להבחין בתיקונים ובשינויים לאורך הדורות. זה אחד המפעלים המרתקים מבחינת המשך הארוך של שימוש באותו מתקן, באותו מפעל, לאורך למעלה מ-2000 שנה. עד למעשה התקופה הבריטית. אנחנו יודעים שהבריטים בשנת 1924, ויצא לי לעבוד בארכיון של עיריית ירושלים, שהיום הוא לא נגיש, ולראות את המסמכים השונים מאותן שנות ה-20, באותה תקופה כשהייתה מצוקת מים רצינית מאוד לירושלים, עוד לא היה מפעל מראש העין, עוד לא היה מפעל מעין שרה, הבריטים החליטו לשקם ואת מפעל בריחות שלמה, ובנו צינור ברזל, צינור ברזל שהוביל מבריחות שלמה לירושלים. אפשר לראות קטעים של הצינור, ראינו בשעתו קטעים של הצינור הזה, אינני יודע אם הוא נשאר עד היום, שהוביל למאגר מים בשכונת רוממה, וממנו סיפקו מים לירושלים, כמובן בעזרת משאבות, זה כבר טכנולוגיה אחרת לחלוטין, אבל מעניין שבריכות שלמה עדיין סיפקו מים, ווואדי ביאר כמקור מים לבריכות שלמה, גם הוא אמה שופצה בתקופה הבריטית, תקופת המנדט, הוביל מים לירושלים כמוצא, כפתרון ראשון בתקופת מצוקה גדולה מאוד של הספקת מים לירושלים בימי בית, בתחילת תקופת המנדט. אני לא יודע מה לעשות כאן. ובכן, אני חוזר לאמה העליונה. האמה העליונה היא מרתקת כי זהו מפעל הנדסי יוצא דופן ונשאר גם חידתי במידה רבה מבחינתי. היא יוצאת למרגלות הבריכה העליונה ומובילה לירושלים בקו ישיר כמעט לאורך קו פרשת המים, מגיעה גם כן מצאנו איזה קטע מנהרה באזור בית לחם, מגיעה לבקעה של קבר רחל, ששם ישנה בעיה, הטופוגרפיה יורדת לגובה 745 בזמן שהאמה הזאת מתחילה בגובה 770 בערך, קצת יותר מ-770, ומטרתה המשוערת, לפי כל המחקרים, היא העיר העליונה, אזור ארמון הורדוס, אזור שער יפו, 765 מטר. אבל באזור קבר רחל ישנו שקע טופוגרפי, שאותו הם חוצים בעזרת סיפון בנוי. סיפון אבן בנוי, אתם רואים פה את החוליות האלה, אני מניח שרבים מכם מכירים את החוליות האלה, שקטעים מהם נותרו במקום, אחדות מוצגות במוזיאום ישראל, אחדות נמצאות במוזיאום רוקפלר, עשרות חוליות כאלה פוזרו באזור ירושלים לאורך העשרות שנים האחרונות. ובכן, מדובר כאן בצינור מסיבי, אטום, בנוי חוליות, חוליות של אבן, שהן נתונות בתוך מעטפה של בטון בעצם, של בטון רומי, בנייה מאוד מאוד מתוחכמת של סיפון, שהמים יורדים בו ועולים בכוח כלים שלובים. אנחנו מכירים סיפונים כאלה, למשל בסוסיטה,
בכמה מקומות נוספים. במקומות שונים באסיה הקטנה הם מתחילים להופיע בתקופה ההלניסטית ונפוצים ברחבי האימפריה הרומית. זו טכנולוגיה שהייתה מוכרת היטב, וכאן בארץ הסיפון הזה הוקם ככל הנראה על ידי, או בעצם אפשר להגיד בביטחון, על ידי הליגיון הרומי העשירי, בתקופה שירושלים נקראה אליה קפיטולינה, במאה השנייה אחרי הספירה, כי על החוליות נמצאו חריטות עם שמם, שמות של מפקדי קנטוריות רומיות. כלומר, הסיפון הזה נבנה, או האמה הזאת נבנתה, כמפעל של עבודה אזרחית, אבל על ידי יחידות צבאיות. דבר שהיה מקובל באימפריה הרומית, שהחיילים הרומיים בעיתות שלום, יחידות רומיות משקיעות מאמץ בעבודות אזרחיות מהסוג הזה. ובכן, זה הוביל אותנו כמובן למחשבה שהאמה הזאת היא מהתקופה הרומית. אלא מה, מספר שנים יותר מאוחר, עכשיו זה לא עובר. בסדר. לאחר שהמחקר שלנו הסתיים, דוד עמית נכנס לתמונה, חקר הרבה נושאים שקשורים למפעלי המים, ואחד הדברים שהוא גילה היה שבאזור הסיפון בבית לחם יש ככל הנראה יסודות של גשר קשתות, מה שהוא חושב, אומנות קדומות שהוא חושב שהם שימשו בסיס לגשר קשתות, ואתם רואים פה את השחזור בחלק התחתון, שאם הוא צודק, אם זה נכון, הם קדומות לסיפון, הסיפון החליף את הגשר הזה, ואז אם כך יכול מאוד להיות שכל האמה העליונה הזאת התחילה כבר בתקופת בית שני, אולי בימי הורדוס, והובילה מים לארמון הורדוס בעיר העליונה. זאת אפשרות שצריך לקחת בחשבון. דוד עמית גם חקר את אזור שממערב לשער יפו, בין בריכת ממילה לשער יפו, הוא מצא קטעים של אמת מים שהוא חושב שזה המשך אמת המים העליונה. אלא מה? יש כאן צרה. באזור תחנת הרכבת והחן של היום בירושלים, הטופוגרפיה יורדת, מגיעה שוב לגובה של משהו כמו 740 מטר. אם האמה המשיכה עד לעיר העליונה, היינו מצפים למצוא גם כאן איזשהו או גשר או סיפון, אבל לא נמצא לא זה ולא זה. ואין לנו פתרון איך האמה התגברה על השקע הזה. היו חוקרים שחשבו שהאמה פשוט לא הושלמה, ושבאזור החן פשוט הורידו אותה וחיברו אותה אל האמה התחתונה, שעוברת קרוב מאוד על יד משכנות שעננים. אני מצאתי בארכיון רוקפלר עדויות למנהרה, שהתגלתה כאשר עשו עבודות באזור תחנת הרכבת, מנהרה בכיוון צפון דרום, ולאחר, בתקופת הסקר, קצת אחרי גמר הסקר, התגלה עוד קטע מנהרה ליד ימין משה, בכביש שמוביל, הדרך שמובילה לימין משה מרחוב דוד המלך. ביניהם יש הפרש גובה של כ-20 מטר. האם יכול להיות שהייתה מנהרה שהיא שימשה כאין סיפון מדרך חברון, שלאורכה מוכרים לנו קטעים של האמה העליונה, אתם תשמעו עליהם יותר מאוחר, שהאמה ירדה מגובה 765 לתוך מנהרה ועברה במנהרה בכוח כלים שלובים והגיעה לימין משה. הנושא הזה לא נחקר עדיין, עד תומו, והוא נשאר חידה, אין לי פתרון לדבר הזה. אני חושב שבזה אני אסיים. נדב? הזמן עבר אני מניח. כן, אוקיי, אז אני אפנה את הזירה לבאים אחריי. תודה רבה לכם.